בו, הנני נותן לו את בריתי שלו. אני רוצה להתחיל דווקא באיזה וורט יפה שלפני, שמעתי בטח לפני 30 שנה מהראשים שלי, הרב גולדברג זיכרונו לברכה, ואני אגיד לכם מה. רב נשאל כל מיני שאלות. ישנם שאלות שסוג השאלה נותן לו אפשרות לעיין, להסתכל, להתייעץ, אבל ישנם שאלות שהוא צריך לפסוק אונליין. אחד מסוגי השאלות זה באמצע קריאת התורה, בום, טרח, קוראים לך להסתכל. כשר או לא כשר? עכשיו אני מוכרח לומר לכם, פעמיים בקריירה שלי במרכאות, קראו לי לקרוא שיש איזה חסר. ואמרתי להם, לא רק שזה בסדר, כך צריך להיות. ומה הכוונה? יפה. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. במילה שלום, הוו היא קטיעה. תסתכלו גם בחומשים, רואים שיש וו, אבל באמצע יש חסר. אז ככה, פעם ראשונה, בפרשת פנחס, קראו לי, עליתי, הסתכלתי, אמרתי להם הפוך, יש מקום לשאול אם אין דבר כזה, האם זה קשה? אז כמה בדיעבד כן. פעם שנייה, קראו לי, אמרו לי, הרב, הרב, הוו? אמרו לי, כן, זה בסדר. על הוו קטיעה הזאת, לפני הרבה שנים שמעתי וורט יפה. אתם יודעים, חז"ל אומרים ככה, כיוון שהמילה שלום כתובה עם וו קטיעה, אז אומרים חז"ל, אל תקרי שלום אלא שלם, מכאן שהיה פנחס שלם במידותיו. שאל הזה הרב גולדברג צצ"ל ואמר, אני לא מבין, אם רוצה התורה לרמוז לי למילה שלם, יש דרך יותר פשוטה. למה לכתוב ולכתוב את הקטיעה? כותבים בכתיב חסר, שין, למד, מר. למה ללכת ככה? לכתוב, לעשות הוו קטיעה. והוא השאיר תשובה מאוד מעניינת. הוא אמר כך, אימתי אנחנו יודעים שאדם הוא שלם במידותיו? כאשר הוא נדרש מתוקף הנסיבות לעשות דבר הפוך מטבעו. וכל אחד מאיתנו יש מידות. יש אחד שהוא שקט, יש אחד שהוא כזה עם טמפרמנט, יש אחד שהוא ככה, יש אחד שהוא ככה. אבל המבחן האמיתי הוא, מה אתה רואה, איך אתה מגיב כשאתה עושה הפוך. דוגמה קלאסית, אברהם אבינו. תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם, והנה אברהם נבחן דווקא במידת החסד. וזה מראה שאתה ידעתי, קירה לו כמעט. וממילא אומר ככה, פנחס בן אלעזר בן אהרון, פנחס ינק בלשת עצמותיו, איזו מידה? את מידת השלום. את זה הוא קיבל מסבא שלו שהעביר לאבא שלו. והנה, יום אחד הוא נאנץ לעשות מה? לאחוז בחרב. זה בדיוק הפוך ממידותיו. זה שהשלום שלו איננו שלם, זה מראה שהוא שלם במידותיו. זאת אומרת, העובדה שאדם, המידה שלו הוא שלם, אבל אתה רואה, הוו קטיע, השלום שלו לא שלם, הוא לא איש שלום כזה. אתם יודעים, הרבה פעמים אתם רואים שאדם יש לו איזו דעה, הוא לא נותן למציאות לקלקל לו. אתה יודע, הוא הולך, השקפתו היא כזאת, טרח. וזה לא משנה מצד כזה או מצד אחר. לעומת זאת, יש אדם, אתה רואה, שהוא, איך אמר מי שאמר, רק חמור לא משנה את עמדתו. והוא בא ורואה בנסיבות מסוימות לעשות ככה, אז הוא
למרות שזה נגד הטבע שלו, הוא עושה הפוך. הוא עושה הפוך. אז מלך, זה אומר, זה שהשלום של פנחס איננו שלם, מראה שהוא שלם. עד פה הקדמה. עכשיו, כדרכנו, אנחנו נראה כמה נקודות שמאיר המשך חוכמה על הפרשה. הנקודה הראשונה היא הייחוס. תראו, מי זה פנחס אנחנו כבר יודעים. זו לא פעם ראשונה שאנחנו מתקנים בפנחס. אז למה פה צריך לומר פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן? בשמה? בשמה הייחוס פתאום? האמת היא שמי שכבר שואל את השאלה הזאת זה רש"י. רש"י משיב ואומר, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, ואגב אתם יודעים שרש"י מקפיד מאוד, וכשלומדים רש"י צריך ללמוד גם את הדיבור המתחיל. זאת אומרת, מה רש"י שם בדיבור המתחיל רומז למה רוצה. ופה מה הדיבור המתחיל של רש"י? פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. אז מה רש"י בא לעסוק? למה כתוב פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן? בשביל מה כל התואר הזה? בשביל מה כל האריכות הזאת? אומר רש"י, לפי שהיו השבטים מבזים אותו. הראיתם בן פוטי זה שפיתם אבי אמו. יתרו. אבי אמו עגלים לעבודת אלילים והרג נשיא שבט מישראל. לפיכך בא כתוב יחסו אחר אהרון. זאת אומרת, הייחוס הזה נותן מענה לקטרוג שיש כלפי פנחס שהוא לא נהג כהוגן. אז העובדה, תראו, כשבן אדם מייחסים אותו פתאום לאהרון הכהן, מה זה אומר? שהוא בסדר. אחרת לא יהיו באים ואומרים שלו זה וזה וזה, שמה להגיד. אז אם אלה, זו תשובתו של רש"י. המשך רומן נותן תשובה אחרת. כאשר הוא מתייחס לא רק לאהרון, אלא גם לשאלה למה מציינים שהוא בנו של אלעזר. אומר המשך חוכמה כך, מקור 2, פנחס בן אלעזר ואהרון. אגב, העיקרון יהיה שהמשך חוכמה יטען שבמעשהו של פנחס יש שני אלמנטים שעליהם מגיע לו שכר. שני האלמנטים הללו באים לידי ביטוי, או מצאנו אותם, אחד אצל אלעזר ואחד אצל אהרון. בואו נראה. פנחס בן אלעזר בן אהרון. העניין דפנחס עשה שני דברים. האחד, מעשה מאוד נועז, שהרג ישראל בשביל נקמת כבוד השם שלו התחלל. וזה קנאים המקנאים לכבוד המקום והאומה פוגעים בו. נדמה לי שזה לשון הרמב"ם, כן? הלא הבועל ארמית, קנאים פוגעים בו. קנאים זה לא סתם קנואים, כן? אלא, אתם יודעים, מספרים בירושלים היה קנואי מפורסם, רב אמרם בלוי. מספרים עליו פעם שבגלל סיבות בריאות הוא היה צריך לנסוע לשוויץ. להרים, הרבה עוד נשימה. אז הוא ישב בתוך הצריף ולא פתח את החלונות. שאלו אותו, רב אמרם, למה? אז הוא אמר, תשמעו, אני צריך לעזוב את ארץ ישראל, בסדר, אבל גם ליהנות מחוץ לארץ, גם את זה אני צריך, זה לא. כן, אז זה קנוי, אפשר לא להסכים, כן, מכירים בטח גם את הסיפור עם משנה גיורת וכולי, אבל אני זוכר אגב, בצעירותי, פעם היה לנו מעשה, להרחיב עכשיו בנסיבות, ברחנו לשבוע ישיבה. אתם שומעים? לא הסכימו לתת לנו שבוע ישיבה, אז ברחנו לשבוע ישיבה. עכשיו, לא קיבלו אותנו ישיבות קונבנציונליות, כל אחד נסע לאיזו ישיבה, אני הייתי בישיבת אורל חולון, שהייתה על כביש רמות. זה היה בימים של ההפגנות בכביש רמות, רב אורי בלוי, בנו של רב אמרם בלוי, הוליך שם את ההפגנה, אז זה. טוב, על כל פנים, אז אם אלה דבר אחד, הרג ישראל בשביל לקבוע את כבוד השם שלא יתחלף. דבר השני,
הפקיר את כל העולם הבא וכינה לטובתם של ישראל. זאת אומרת, הנקודה השנייה היא מוכנות לא רק לעשות מעשה, שזה מעשה לא פשוט, אלא גם מוכנות לוותר על כל העולם הבא שלו. איפה רואים? הוא היה מוכן להתווכח עם הקדוש ברוך הוא. תראו, הגמרא בסנהדרין מביאה ככה. בא וחוותם לפני המקום. הבא את אלה ש... לא היו כאלה שבאו ועשו מה שעשו. בא ואמר, ריבונו של עולם, על אילו יפלו 24,000 מישראל? בסדר, עם ישראל לא בסדר. אבל 24,000 במגפה, שנאמר, והיו המתים במגפה 24,000. והיינו דכתיב, ויעמוד פנחס ויפלל. אמר רבי אלעזר, ויתפלל לא נאמר, אלא ויפלל, מלמד שכביכול עשה פלילות עם קונו. מה זה פלילות? אומר רש"י, ריב. הוא רב עם הקדוש ברוך הוא. ביקשו מלאכי השרת לדוחפו, מה זה? אמר להם, הניחו לו, קנאי בן קנאי, משיב חמה בן משיב חמה. מה זה קנאי בן קנאי? הוא משבט לוי, אתם זוכרים? הקנאי הזה במעשה שכם, מעשה דינה. משיב חמה זה אהרון. במעשה של קורח, כתוב יצא הכסף, ואז הוא נותן את הכתובת ותעצר המגפה. ואגב, בירושלמי כתוב, תסתכלו, בקורש, ביקשו לנד אותו. מה שאתה קרא? מתווכח רב עם הקדוש ברוך הוא. אבל הנה אנחנו רואים שפנחס היה מוכן את כל העולם הבא שלו למכור. אני חוזר למשל חומה. זה שכן שני מרכיבים. האחד הוא הרג ישראל בשביל נקמת השם, והשני מוכנות לאבד אפילו את העולם הבא שלו. אז שם אומר ככה. והנה הראשון, זאת אומרת, מעין המעשה הראשון, קרי לבוא ולהרוג בשביל כבוד ישראל, כבוד השם, מצאנו באלעזר. איפה מצאנו? כשמת אהרון ונסתלקו העננים. תסתכלו בבקשה במקור 6. זה מדרש ורש"י מביא אותו. כתוב ככה, ובני ישראל נשאו מבארות בני יעקן מוסרה. שם מת אהרון. שואל רש"י, ובני ישראל נשאו מבארות... מה העניין זה לכאן? למה זה כתוב כאן? ועוד, וכי מבארות בני יעקן נשאו למוסרה, ולא ממוסרות באו לבני יעקן, ויסעו ממוסרות וכו'. ועוד שם מת אהרון, הלא באור ההר מת. לכן אומר רש"י, שגם מה שכתוב פה זה חלק מתוכך. למה? כי מה קרה? כשמת אהרון באור ההר לסוף 40 שנה, ונסתלקו על עיני כבוד, ירדם לכם ממלחמת מלך ארד ונתתם ראש לחזור למצרים. שומעים מה זה? בסוף 40 שנה. 40 שנה! ומה זה הרוגים ממצרים? רוצים לחזור למצרים, פוחדים. וחזרתם לאחוריהם 8 מסעות על בני יעקב משם למוסרה. מי יצר אותם? שם נלחמו בכם בני לוי והרגו מכם ואתם מהם עד שהחזירו אתכם בדרך חזרתכם. אתם שומעים מלחמה, שלפו חרבות, הרגו אחד את השני. מי עמד בכל המערכה? הסתכלו במקום 6, חבל שלא הדגשתי. ויכהן אלעזר בנו תחתם. אין? אחרי שנפטר אהרון. וממילא אני חוזר למשך חוכמה. הראשון מצאנו באלעזר, כשמת אהרון ונסתלקו העננים, חזרו לכם ועבדו בלוי ולכו והרגו ישראל למען כבוד ישראל והקדוש ברוך הוא. כתוב, הוא נשיא נשיאי הלוי אלעזר בן אהרון, הרי בציוויו נעשה. וזה שיחסו הכתוב בן אלעזר. זאת אומרת, זה שפנחס יודע לאחוז בחרם כשצריך, ממי הוא למד את זה? מאבא שלו.
מעניין, סבא שלו הוא איש השלום. אבא שלו, הוא למד לפעמים לשלוף את החרב. איפה הוא יעזר לו? מה? יעזר, ליבו אמר לו. כשם אולי לא כתוב, כשהוא עשה את זה, לא כתוב אל עזר בן אהרון. כן, למה? תראו, פנחס, יש דברים, פנחס, יש דברים שאנחנו עושים, שלא למדנו מההורים שלנו. לא הכל אתה מחכה את הוריך, אבל פעם מדגישים את זה, הוא למד מהאבא שלו. זה דבר אחד. דבר שני, מה אמרנו? המוכנות לסכן את העולם הבא. ובאהרון אמרו חז"ל, שרצה להרחיקם עד יום מחר. עשה עגל ואמר, מוטב יתלו הסירחון בי. כן, זאת אומרת, העובדה שאהרון הכהן, כן, מה, הנה תסתכלו, רש"י מביא את זה במקור 8. הוא אומר להם, מחר, מחר, חג לשם מחר. אז הפשט הוא אומר, רש"י, שמה יבוא משה קודם שיעבדו, הוא אומר להם, מחר, אולי בינתיים משה יבוא. ומדרשו, דברים הרבה ראה אהרון. ראה חור בן אחותו, שהיה מוכיחם והרגו. ועוד ראה ואמר, מוטב שיתעלה בי הסירחון ולא בהם. וחוץ מזה אמר, אני אעשה את זה לאט לאט, אולי נצליח לדחות את זה. אבל הנה שוב אנחנו רואים שבא אהרון ואומר, אני מוכן להצטרף לתוך הדבר הזה שיתלו את הסירחון בי. אומר המשך רוחמה, אז הנה אנחנו רואים מה שמפני תועליות ישראל השליך כל חלקו בעולם הבא. לכן יחסו בן אהרון. אז ממילא, הנה אנחנו רואים, והייתה לו זרוע אחריו ברית כהונת עולם תחת אשר קינא לאלוקיו, שקיבל אלוקיו, הרג ישראל עבור כבוד הקדוש ברוך הוא, ויכפר על בני ישראל, שעשה פלילות עם קונו לתועליות האומה ולהבטה. אז הנה הייחוס שמופיע פה, הוא מופיע כדי לומר שפנחס הולך בדרכי אביו והולך בדרכי סבו. כי הנה, תסתכל במקור 8, הוא אומר, מוטב יתעלה בי הסירחון ולא בהם. זאת אומרת, אני מעדיף שיאשימו אותי. אם יאשימו אותו בחטא העגל, יגרע חלקו בעולם הבא. אני מוכן שיגידו שאני עבדתי עבודה זרה, אבל לא עם ישראל. טוב, בואו נתקדם הלאה, דבר נוסף. הנני נותן לו את בריתי שלום. אומר המדרש במקור 9, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, אמר הקדוש ברוך הוא, בדין הוא שיטול שכרו. מה זה בדין הוא שיטול שכרו? זאת אומרת, כאילו הייתי חושב שאולי לא מגיע לו, אבל זה בעצם מגיע לו על פי דין, מה המדרש רוצה? בא המשך רומא ואומר כך, הנני הביאור דכתיב, יש פסוק בישעיהו, אמרו צדיק כי טוב, כי פרי מעלה להם יאכלו. אגב, פסוק לא כל כך מובן. מה זאת אומרת, אמרו צדיק כי טוב, יש צדיק טוב, יש צדיק לא טוב? מה זה אמרו צדיק כי טוב? אז הרד"ק מביא, אין על הפסוק הזה בישעיהו, זה מקור 11 ומקור 12, צדיק כי טוב, פירוש צדיק כאשר יהיה טוב, שלא ישוב מצדקתו ועשה עוול. פה יש צדיק, אבל פתאום, הופ, הוא משנה את אורחותיו. אז אמרו צדיק כי טוב, כאשר הצדיק נותר טוב, פרי מעלליהם יאכל. טוב, המשך רוחמה הולך בכיוון אחר. הוא אומר ככה, העניין שיש שני ענייני מצוות. מצווה אחת לנקום בעושי רשעה, להדוף פועלי אוון,
שלא ילמדו אחרים במעשיהם, והם לא יפריחו פרי רישתם בחרם השם כעל ישראל. לפעמים, אין ברירה, צריך לאחוז בחרם. אגב, אני רוצה לתת לכם דוגמה. אנחנו היום, זה מתאים ב-17 בתמוז, 18 בתמוז, בצום 17 בתמוז. הגמרא מפורסמת על קמצא ובר קמצא. מביאה שבר קמצא בעקבות השיימינג שעשו לו בסעודה, אז הוא הולך לקיסר ואומר לו, תדע לך, מרדו בך יהודים, מרדו בך יהודים, ואם אתה רוצה להיות בטוח, כשהוא שואל אותו, מאיפה אתה יודע? הוא אומר לו, שלח להם קורבן, תראה אם מקריבים או לא. תוך כדי הליכתה, הוא מטיל באמון, או בדוקים שבעין, שראינו לפני כמה דפים בדף הימי, או בניב שפתיים. טוב, ואז מגיע הקורבן הזה לבית המקדש. עכשיו לא יודעים מה לעשות. מחד, הקיסר, מאידך, זה פסוף. אומר לה, סבור רבנן לקרוב משום שלום מלכות. חשבו להקריב את זה משום שלום מלכות. אמר להם רבי זכריה בן אבקולס, מה קרה לכם? יאמרו מטיל מום בקודש אם יערה. אני מתעלה קצת. בסוף מה עשה? מה עשו? לא עשו. אגב, סליחה, ואז הגמרא אומרת, יש עוד פתרון, חשבו. נהרוג אותו. למה נהרוג אותו? בשקט, בשקט, לא בכל רב. למה להרוג אותו? יפה, אמרתי בשקט. מדין רודף. מדין רודף, הוא מסכן את כל כלל ישראל. אומר לו בזכרה ברגולז, מה יגידו? שהרגנו אותו מה? בגלל שהתילמו בקודשים, מתילמו בקודשים יערק? אז מה עשו בסוף? לא עשו, לא הקריאו. על זה בא רבי יוחנן בביקורת. ואומר, מה? על ותענותו של רבי זכריה בן אבקולס, אחיו את ביתנו, שרפה את החלל, וגליתנו מרצה. אני שואל שאלה פשוטה. לפי הביקורת של רבי יוחנן, מה כן היה צריך לעשות? יפה, אני שמח שאתם כאיש אחד בלב אחד חולקים על רש"י. אני גם, אגב, אני מסכים איתכם. כשאני למדתי את הגמרא, גם אני אמרתי כך. לפי רבי יוחנן שהוא בא בך, שבא, צריך להקריב את הקורבן. אגב, לעניות דעתי, גם על פי דין היה צריך להקריב את הקורבן, כי זה פיקוח נפש. פיקוח נפש, נוכל כל התורה כולה. אומר רש"י, כמעט בהייליש, אל ותנותו, סבלנותו, שסבל את זה ולא הרגו. אז לפי רש"י, מה היה צריך לעשות? צריך להרוג את זה. להרוג? למה? למה? למה שלא יקריבו את הקורבן? נו, למה יקריבו את הקורבן? אני מבין, ואני קורא את זה בדמה, שרש"י זה אומר, תגיד לי, אתם תמימים? אתם באמת חושבים שאש השנאה של בר קמצא תכבה עם מה, תקריבו את הקורבן? ואז תגיד, טוב, בסדר, אני הולך הביתה, אני צפת את החרם! אין ברירה! צריך לשלוף את החרם. אך אני מבין את רש"י, אחרת תסבירו לי אתם. אז ממילא מה? לפעמים צריך לשלוף את החרם. אז ממילא גם פה צריך, או כמו שהגמרא אומרת, תסתכלו, זו גמרא, איפה הגמרא הזאת? בבא, מה זה הבאתי את זה? כן, כבר מציע, 13. לא, חשבתי שגזרתי יותר, אז חיכיתי איזה קטע גדול. יש שם קטע שהגמרא מתארת שרבי אלעזר ורבי שמעון היה מומחה בלתפוס גנבים. ואז הוא בא, תפס גנבים, הביא אותם שם על המלכות. על זה רבי יהושע בן קורחה כעס עליו מאוד. ואיך הוא קרא לו? לא רוידף, אלא
מויסר. לא כתוב, אני אומר. אבל מויסר, מה זה? חומץ בן יין, אה, כתוב. עד מתי אתה מוסר עמו של אלוקינו להריגה? מה זה? תראה מה אתה עושה. שלח לי קוצים, אני מחלה מן הקרן. אני מחלה קוצים. גם לזרם שיורי כוחה, אגב, לא הסכים. תן לקדוש ברוך הוא לחלות את ה... מה התפקיד שלך לחלות את הקוצים? קוצים? יבוא בעל הקרן, יחלה את הקוצים. אבל על כל פנים, לפעמים אין ברירה. צריך לחלות את הקוצים. אבל מה? אבל מה? זו... זו מצווה שהיא לא מביאה ברכה לעולם. זה לא מביאה טוב לעולם. זה טוב באופן עקיף. על ידי זה שאתה מגרש את הרע. ואתה עם ברירה. אז מן לא אומר ככה. ותראו פה מחדש חידוש גדול. אתם רואים בשורה השנייה, הפסקה השנייה, במקור 10. כמו שאמר רבי אלעזר בן שמעון, קוצים אני מחלה מן הכרם. אגב, ופה אומר דבר כזה, בעניין כזה ליקה השכר בעולם הזה, רק שמור הוא בעולם הגמול, כיוון שלא עשה טוב בעולם המעשה. זאת אומרת, זה מעשה שכאילו הבריאות לא מסתדר, אומרים לו, שכוייך, כל הכבוד, זאת אומרת, לא הבאת באופן ישיר טוב לעולם. סילקת את הרע, צריך לעשות את זה, אין ברירה. החידוש שהוא מביא הוא ששכר לדבר כזה הוא בעולם הבא ולא בעולם הזה. תכף נראה, הוא יביא את זה, את זה. ראיה. הוא אומר, בעניין כזה לא יקע שכר בעולם הזה, רק שמור הוא בעולם הגמול, כיוון שלא עשה טוב בעולם המעשה. לא כן הנה מצוות אשר הם המפעלות חסד וטובה. יש מצוות שמביאות ברכה באופן חיובי, אקטיבי לעולם. עליהם אוכלים פירותיהם בעולם הזה, כמו שמדנו חכמים. ולכן הוא טוען, כן? תסתכלו במקור 14. שישה דברים אדם אוכל פירותיהם בעולם הזה. הכנסת אורחים, ביקור חולים, עיון תפילה, השכמת בית המדרש, בגדל בניו תלמוד תורה ואדם את חברו. שואלת אגב, זהו? הרי יש לנו גם עוד דברים. מה? כיבוד אביהם, מילות חסדים, ועבד שלום בין אב וחברו. אומרת הגמרא, הננמי בגמילות חסדים שייך. גם הדברים האחרים הם חלק מגמילות חסדים. תראו על שהיא אומר. הרי נמי, הכנסת אורחים וביקור חולים, היינו גמילות חסדים. ועיון תפילה, שגם גמילות חסדים, תכנית גובל בנפשו איש חסד. וכו'. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים, וזה מעניין, שהטענה שלו היא דבר שמביא ברכה באופן ממשי לעולם הזה, מקבלים עליו שכר גם בעולם הזה. אבל דבר שבעולם הזה הוא לא אומר, אתה עושה הפוך, אתה עושה פעולה שלילית לכאורה. אבל בחשבון הכולל, אנחנו יודעים שזה מה שצריך לעשות. זה מה שצריך לעשות. אז מה? על זה השכר יהיה בעולם הבא. ואומר זה מה שהוא, אמרו צדיק כי טוב, יוצא ככה. מה זה צדיק כי טוב? יש צדיק לא כי טוב. יש צדיק שעושה דברים שלא מביאים טוב באופן ישיר לעולם הזה. אבל מה לעשות? זה מה שצריך לעשות. ויש צדיק שמביא ברכה לעולם הזה. הוא מסייע לאנשים אחרים. הוא מביא, הוא לא מונע רע. אין? הוא, אמרו צדיק איתו, פרי מעלה להם יאכלו. אין? הוא זה. אגב, המשך חוכמה בפרשת נוח מביא ומנמק, אתם יודעים מי האדם הראשון בתולדות העולם שקוראים לו צדיק? נוח. זאת הדמות הטרגית הזאת שתמיד עושים לו בגלל מילה אחת. מדברות צדיק תמים הראשון בעולם. ושם טוען, מסביר השפת אמת, שצדיק זה בעצם מהמילה מוצדק. הוא חי בצדק.
זאת אומרת, צדיק מצדיק את הקיום שלו בעולם. והוא מביא את הפסוק הזה, אם הוא צדיק כי טוב, פרימה עלה למוכר. זאת אומרת, הצדיק, אם הוא מקבל שכר, זה בגלל המעשים שלו. לא סתם לפנים משורת הדין. זה צדיק. פה אומר, המשך אומר, הוא צדיק כי טוב, זה צדיק שגם מביא ברכה לעולם. לא רק עושה את מה שצריך לעשות. יש לפעמים, תראו, איך צריך להתייחס השוטרים? אני לפעמים מרחם עליהם, למה? כל אדם שני מקלל אותם. נכון? חשוב שיהיו שוטרים. אני לשבוע נתתי הרצאה לשוטרים, יש תוכנית שנקראת מאמינים במשטרה. ראיתם? תוכנית שמכניסה חבר'ה דתיים, היו 100 שוטרים. 100 שוטרים. אמרתי להם קודם כל יישר כוח. אתם יודעים למה יישר כוח? ראיתי השבוע שהייתה ירידה משנה שעברה של 50% בגנבות הרכב. אתם יודעים מה זה? זה דבר עצום. אני זוכר כדביל התליה, כשהתחתנתי, ביקשתי מראש הישיבה, כשעבדתי ב... ביקשתי יום חופש, להכנות לזה. לצויה, התייזרם, קיבלתי. אתם יודעים איפה ביליתי את היום הזה? במשטרה. בלילה פרצו לי את האוטו. ביום החופש היחיד שקיבלתי לפני החתונה. כן? אז שוטר, תשמע, הוא עושה דברים שאתה לא אוהב אותם. לא אוהב אותם. תשמע, הוא עוצר אותך פה, יש פה שוטר אחד, תדעו לכם, שכל בוקר עומד פה. בעצור, כן, ובודק שצרת בעצור. אבל בוודאי שזה חשוב מאוד. זה חשוב מאוד. אני מוכרח להודות את חטאי, אני מזכיר היום. אני חושב שאני כבר די בעל תשובה. לפני כמה חודשים תפסו אותי שוטר שאני נוסע בפלאפון בידי. אני חושב שזה דבר נורא. לא, בידי אלא נגעתי בו משהו, לא זוכר. הוא עוצר אותי בצד, כידוע זה 1,000 שקל. כן? ובסוף הוא שואלת איתו, תגובת הנאשם. מודה, מה אני אגיד? אמת הדבר. כן, האמת היא, התלבטתי להגיד לו, תגובת הנאשם, שקויף. אולי עכשיו בזכותך, עכשיו אני אחזור בתשובה. באמת, ואז קיבלתי את זה בלי נדר, וזה לא קל הרבה פעמים. לא לגעת בפלאפון, לא לגעת בטלפון מסיעה, וזה כל כך, כל כך. מה? לא, יש לי דיבורי. אבי, אבל איך אתה מחייק? האמת היא שיש לי דיבור. הדיבור שלי לא יודע איך לדבר לדיבור שלו. אני לא יודע איך עושים את זה. פה אל פה, אדבר בו, אני לא יודע איך עושים את זה. יש לי, אני חושב, כן. אבל יש לי מסמס, יש לך הודעות, כן. קיבלת הודעה, זה מסוכן מאוד. אז מאז חזרתי, אבי חזרתי בתשובה, אני בתשובה, כן, אבל אז הנה, ממילא, יש צדיק כי טוב, שוטר כזה שעומד פה, זה לא צדיק כי טוב, זה צדיק, אבל לא כי טוב, כך אומר, צדיק כי טוב זה חס מברכה, ולכן, זה שאמר אם הוא צדיק כי טוב, אם הוא צדיק שעושה רק טוב, וזה האופן, כן, אוכל פירותיהם בעולם הזה. לא, אם הוא צדיק שעושה נקם ומנקם ודן עושה רשע. אגב, אני הייתי אומר המבחן, האם אני רוצה שהוא יעשה עוד ועוד ועוד מצוות כאלה או לא? אחד שמביא טוב לעולם, תעשה כמה שיותר. אחד שנותן רפורטים לעולם, אני לא רוצה שייתן כמה שיותר, כמה שיותר, כמה... אני רוצה שלא יהיה מצב כזה. ולכן הוא אומר כאן, פנחס עשה מעשה נקם. ודקר וחניתו אל בטן האיש, הלא מצווה כזאת שהיא קנאה לכבוד השם, ולמען שלא יאמרו יתירו פרושים את הדבר, ולא יסירו את לבב ישראל מהשם בהזדותם לא תכרע. הלא עניין כזה תשלומו רק בעולם הגמולי. זאת אומרת, אז אומר המשך רוחמה, מה זה הנה אני נותן לביתי שלום? הלא השכר שלו צריך להיות בעולם הבא. בעולם הבא, ולא כאן. אגב, אתם יודעים מה זה עניין אותי לו ברית, ולתתי לו ברית כהונת עולם? אתם יודעים, ידועה בדיחה על זה שבא ורצה להיות כהן, הלך ללבא, רצה להיות כהן, אמר לו למה?
אבא שלי היה כהן, אבא שלי היה כהן, גם אני רוצה להיות כהן. יש אחד שאבא שלו היה כהן והוא לא כהן. מי זה? לא מדבר בן חלוצה בגושה, בן חלוצה או בגושה או בגושה. פנחס. פנחס לא נולד ככהן. לא רק שלא נולד, גם אחרי שאבא שלו נתכהן, כתוב לא נתכהן פנחס עד אשר הרגו לזמרי. למה? כי יפה, כי כבר נולד. זאת אומרת, גדול. זאת אומרת, מה קרה? ברגע שנתכהן, אהרון, התכהן אהרון ונתכהנו בניו. והזרע שלהם מכאן ואילך. פנחס שכבר נולד, הוא לא מתכהן. אז הוא לא היה כהן, למרות שאבא שלו, אבא שלו כהן, רק נתקה פה הברית כהונת עולם. כן, היה קטן, אבל כבר נולד. למה הוא לא נמשך? כי הוא היה קטן. נכון, כן. אבל אולי גם יש הנכד, אולי היה בן. אז ממילא, אז פה לכאורה, פנחס לא צריך לקבל את שכרו פה בעולם הזה. אבל אומר, לא כן עשה השם יתברך, כי נתן לו פירותיו בעולם הזה. וזהו שבאמת החלה המגפה, וימות פנחס ויפלל, ותעצר המגפה, כשעשה פלילות עם קונו, ועצר המגפה. אם כן, היה זה הצלת נפשות כלל ישראל, ופיקוח נפשות רבבות, ולימוד זכות על כלל ישראל. אז ממילא מה? בדין הוא שיתות שכרו. למה? כי השיב את חמתים על בני ישראל, שיצא לו מגפה, לכן הנני נותן לו את בריתי שלום, כן באור המדרש לדעתי. אומר המשך רומא, פירוש המדרש בעצם, על מעשה של הריגה, לא מקבלים שכר בעולם הזה. אז למה פנחס יקבל את שכרו כאן? למה? כיוון שהוא השיב את חמתים על בני ישראל. זאת אומרת, הוא גרם שתייצר המגפה, וייצר המגפה זה צדיק כי טוב. צדיק כי טוב מקבל גם, לכן הנני נותן לו את בריתי שלום. אז אם אלה, אז זה לפי הסברו של המשך חוכמה, מה שכתוב במדרש, בדינו שיטול שכרו. נקודה אחרונה בדברי המשך חוכמה. היום אני רואה כמה חשוב שאני שותה כוס מים, אני יכול לדבר, היום אני לא יכול לדבר. טוב, שימו לב, המשך רומא עוסק בעוד נקודה מסוימת. במקור 16, זה הפסוק שמופיע גם במקום אחד. לכן אמור הנני נותן לו את בריתי שלום. מה זה המילה הזאת? אמור. לכן אמור הנני נותן לו. לכן הנני נותן לו את בריתי שלום. מה זה אמור? מה זה לכן אמור הנני נותן לו את בריתי שלום? מה הפשט? הוא לא אמר לו לבד. כן, למה אתה? אגב, אמור, אתה כבר הבנת אבי, שלכאורה לכן אמור, הכוונה ילך תגיד לו. למה צריך להגיד לו? שהקדוש ברוך הוא יגיד לו. אומר המשך רומא דבר מעניין, שהוא על פי שיטת הרמב״ם, אלא על פי שיטת הרמב״ם, בשאלה אילו הבטחות של הקדוש ברוך הוא צריכות להתקיים, ואילו הבטחות, אפשר לומר, הבטחתי, אבל לא הבטחתי לקיים. ובכן, אז קודם כל, האמת היא שיש שני פרמטרים. הפרמטר האחד הוא, השאלה אם זה דבר חיובי או דבר שלילי. דבר שלילי, גם אם באה הבטחה, אז מה? אז הדברים יכולים להשתנות. למשל, נינווה, עוד 40 יום, נינווה נהפכת. האם נינווה נהפכה? לא. אז הנה אנחנו רואים שמה? שדבר שלילי, לעומת זאת, דבר חיובי, בזה הבטחה חיובית היא באה. אבל
פה תלוי. תלוי האם ההבטחה ניתנה לאדם עצמו, או ניתנה לנביא. אגב, תראו דוגמה לאדם עצמו. יעקב אבינו חולם, כן? והקדוש ברוך הוא אומר לו, הנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך, משיבותיך על אדמה הזאת, וכו'. יעקב קם ונותר נדר. מה הוא אומר? אם יהיה אלוקים עמדי. מה זה אם יהיה אלוקים עמדי? לפני רגע אמרו לך. אז מה אתה אומר? אם. אגב, המדרש אפילו לא שואל שאלה. הוא משווה את שני הפסוקים. פה כתוב, הנה אנוכי עמך, פה כתוב, אם יהיה אלוקים עמדי. איך זה הולך ביחד? אומר המדרש תשובה, שמה יגרום החטא. שמה יגרום החטא. אני הקטן ממשיל את זה לאיזה ילד שהבטיחו לו שאחרי הרבה זמן, אחרי ארוחת צהריים, מחר יקנו לו ארטיק. ואז הילד חוזר מבית ספר, ולפני ארוחת צהריים רק אומר להורים שלו, תשמעו, רציתי להביא לכם איזה מכתב. כן, מי המכתב? מהמנהלת. אבא פותח את המכתב, מי שבערך בלי עין הרע, מה שאין עשה. כן? בנכם היקר, 3 נקודות, ואז מי שבערך שלם. טוב, שקט בכל השעודה, מתח, אפשר בסכין לחתוך את האוויר. כן? בסוף הארוחה אומר הילד, נו, עכשיו אפשר ללכת לקנות הארטיק. אומר לו, אבא, תגיד עוד אין פליק, אני לא אתן לך. איזה ארטיק. אומר לו, אבל הבטחתם, יצחק קדמן אמר שצריך לקיים הבטחות. הבטחתם, אומר לו, המכתב, אדוני. שמה יגרום אחר, אז תסתכלו. אבל כאשר זה ניתן על ידי נביא, זה משהו אחר. נביא הבטיח לצד ג', זה כבר ביטוח צד ג'. למישהו אחר שזה, זה כבר קיים. ממילא אומר, אנחנו מדברים על חיובי. אז הוא אומר כך, כן, לפי שהשם, אם יבטיח טובה לעם על ידי נביא, ומקיימה בהחלט, הכוונה היא, זה בטוח יתקיים, כדי שתתאמץ נבואתם אצל בני האדם. אחרי מה יגידו, הנביא אמר, זה לא. והוא אומרם עליהם השלום, כל דבר שיוצא מפי הקדוש ברוך הוא לתורה, אפילו התנאי לא חוזר. אבל מה שפחד יעקב אחרי שיבטיחו השם בטוב, ואומרו לו, הנה אנוכי עמך, ומצאנו שפחד, פן יספק, כתוב, ירא יעקב מאוד ויצר לו. אמרו חכמים בזה שפחד מחד חמור, שהתחייב עליו השמדה. אז מה אנחנו רואים? יעקב פוחד שלמרות שזה דבר חיובי, אז מה? בכל זאת, שמה החטא יקלקל. אז הנה אני רואה שגם בדבר חיובי לא בטוח זה יתקיים. והוא אומרם, כסבר שמה יגרום החטא. משמע מזה שאפשר שיבטיח השם טובה ויכריעו האבונות ולא יתקיים אותו הטוב. מה עשיתי? תראה. הוא יראה למה? אז הוא אומר, דע שאין זה, סליחה, ישראל, ישראל בתוכה, תראה משך, משך חומה צריך להיות בארון, פשוט קטע משך חומה עצמו לא הודיתי. משך חומה במדבר, צריך להיות. יש 3 כרכים, 4. יש? אז בפנים? אז ממילא הוא אומר, דע שאין זאת אלא במה שבין השם לנביא. אבל, זאת אומרת, כאשר מדובר בין השם לנביא ואף אחד לא יודע מזה, אז אם אחר כך שמה יגרום החטא, אז לא יהיה. אבל חלילה שיאמר השם לנביא להבטיח לבני האדם טובה וסתם, ולא תתקיים אותה הבטחה, לא ייתכן דבר זה. יוצא שכאשר, או, שקוייך. יוצא שכאשר אנחנו אומרים, תודה רבה. יוצא שכאשר הדברים נאמרים לנביא עצמו, הדבר יכול להשתנות.
לעומת זאת, כאשר הוא נאמר על ידי לצד ג' לא ישתנה. אומר המשר רומא כך, הביאור, על פי מה שביאר רבינו בהקדמה לפירוש המשניות, מה שקראנו עכשיו, שכל ההבטחות שהבטיח הקדוש ברוך הוא לאדם יכול להשתנות על ידי חטא, כמו שפחד יעקב שם את גרום החטא, אבל מה שמבטיח על ידי נביא אינו יכול להשתנות על ידי חטא, אם נאמר במאמר מוחלט, לא על ידי תנאי. זאת אומרת, פעמים יש סתם. הקדוש ברוך אומר, אם כך וכך, למשל, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, המהר"ל למשל שואל, כתוב שכאשר אברהם מגיע לארץ ישראל, אז הכתוב ברוך הוא אומר לו, לזרעך אתן את הארץ הזאת. אז הוא אומר, ויבן שם אברהם מזבח. למה? אומר רש"י, על שתי בשורות, בשורת הארץ ובשורת הזרע. שואל, מה? שואל למהר"ל, סליחה, מה עכשיו? כבר שהוא היה שם, אז מה לך מארצך ומולדתך אל הארץ אשר אראך, ועזך לגוי גדול. אז מה עכשיו הוא עושה את בשורת הזרע? בשורת הזרע כבר הייתה מזמן. זאת אומרת, לא, קודם זה היה מותנה. הוא אומר, לך לך מארצך, ויהיה לך זה, אבל עכשיו כשהוא הגיע לארץ ישראל זה כבר הבטחה מוחלטת. לכן הוא אומר, יש תנאי ויש מוחלט. איים שם דברי פי חכם חן, כן, כך אומר על הרמב"ם. הוא אומר, וזה שאמר השם, פנחס בן אלעזר השיב, ולא חיליתי, פעולה קיימת לדור דורים, שהסיר אהרון מן כללות ישראל. זאת אומרת, בעצם מה עשה פנחס? הוא אפשר את המשך קיום כלל ישראל. אז מה השכר שלו? שהוא ישר יקבל כהונת עולם. לכן אמור, אתה תאמר לו, לא שאני אומר לו, אף על פי שהוא אומר שפנחס היה נביא, כן, תראו מקור 19, לומדים את זה בדברי הימים. כתוב פנחס בן אלעזר, נגיד היה להם, לפנים השם עמו. אומר רש"י, מה זה לפנים? נתנבא לפנים. הוא היה נביא. כן? והייתה לו על זרות הרב ברית כעולת עולם. כי אז מה יוצא? שאז שום דבר לא יקלקל את קיום ההבטחה. למה? כי ההבטחה ניתנה על ידי צד ג'. אם ההבטחה הייתה ניתנת ישירות, אז אם הוא עכשיו יקלקל ויגרום החטא, אז מה? אז זה כבר לא תמשיך הבטחה. לכן אמור, הנני נותן לו את בני שם, תגיד אתה, וברגע שכבר דרך נביא עובר לצד ג', זה כבר ברית כהונת עולם, אז אפילו אם חלילה יחטא, לא נאמר שמא יגרום החטא. תודה. טוב שהשארת לנו זמן לקפה.